ג'יברלטר היא תופעה גיאופוליטית מוזרה ביותר. בתחילת המאה השמינית, 703 נדמה לי, מצביא מורי צלח את המיצר, ועל שמו נקרא האי הזה ג'יברלטר, ג'בל אל-טארק, שמו היה טארק. והוא בנחלתה של ספרד, אבל ב-1700 או בתחילת המאה ה-18 הספרדים הפסידו אותו בסוף מלחמות הירושה הספרדיות, אני חושב, הסכם אוטרכט זה נקרא, אם אני זוכר נכון. יפה, אה? מרשים. למדתי את הכל בוויקיפדיה, לפי שחסתי גם לך, זה בסדר. ומאז הוא טריטוריה בריטית, ותמיד יש לו יד מחלוקת. עומר גדלר הוא חוקר תנועות לאומיות והגדרה עצמית באוניברסיטה העברית, באוניברסיטה הפתוחה, וכותב את הבלוג תוצרת הארץ, תוצרת חוץ, סליחה, בלוג שכדאי להביט בו לפעמים. אז נדבר על הבטיחות הגואה בין ספרד לבין בריטניה הגדולה, על גורלו של האי הזה, של הצוק, יש בו עיר קטנה של 30,000 תושבים, ויש בו בעיקר קופים, הקופים האחרונים באירופה, נכון? משהו כזה, כן. נכון? כן. טוב, אז למה דווקא עכשיו, אחרי כל כך הרבה קונפליקטים במשך 300 שנה שבריטניה שולטת שם, מלחמות אפילו על הצוק הזה, למה המתיחות געתה עכשיו? אז מן הסתם הסיבה היא הפרישה הבריטית. זאת אומרת, השאלה איפה תהיה, או איך תראה הפרישה הבריטית, מה שנקרא הברקזיט. עכשיו, המתיחות התחילה השבוע בגלל, אפשר להגיד, בגלל טעות. האיחוד האירופי פרסם סוג של תדריך קטע מסע ומתן, שבו בדרך כלל מה שהאיחוד האירופי עושה, הוא עושה את הדברים האלה, אבל האיחוד שהוא יותר בירוקרטי לא שמים לדברים שהם יותר רגשיים ויותר, מדי פעם גורמים לאנשים לקפוץ. והאיחוד כתב שמכיוון שעד עכשיו גיברלטר והסכסוך בין שתי המדינות, ספרד ובריטניה, היה סכסוך פנימי, הוא לא עסק בו. מכיוון שאם הבריטים יפרשו, זה יהיה סכסוך חיצוני, אז הוא יתחיל לעסוק בו, ומי יעסוק בו בעיקר? הספרדים, כי להם יש את הסמכות החיצונית להתעסק עם יחסי חוץ, מה שהאיחוד לא עושה. ואז הוא הוסיף סעיף שאומר שבכל פרישה עתידית, לספרד יהיה זכות וטו לגבי גורל המקום הזה. אתה מורה שאלה, באמת שכחתי אותה. לחלק ממדינות אירופה, לבריטניה בוודאי, יש מושבות. נכון. או היום זה לא מושבות, זה בעיקר טריטוריות מעבר לים. נגיד, לצרפת יש בגיניה הצרפתית, גם מרטיניק וכו'. לדנמרק. לדנמרק יש. אז מה באמת מצבם עם הברקזיט? אז בעצם מ-56 הוחלט שלכל טריטוריה אירופאית יש מעמד מסוג מיוחד לפי ההסכם שהיא עושה באופן פרטני עם המדינה שלה ועם האיחוד האירופי. אם נלך לבריטניה, לה יש המון מושבות מעבר לים, אבל רק אחת בעצם היא חלק מהאיחוד האירופי, וזה בעצם גיברלטר. כל השאר בעצם לא חלק מהאיחוד האירופי. עכשיו, גם גיברלטר היא לא באמת חלק מהאיחוד האירופי, היא במעמד מיוחד בתוך האיחוד האירופי. היא כאילו המעמד של מושבה מעבר לים, של בריטניה, למרות שטכנית היא לא מעבר לים האירופאי, היא בתוך אירופה. ובעצם מה שהיה, שכשהבריטים הצטרפו ב-73, אז הכניסו את גיברלטר לתוך האיחוד, במעמד מיוחד, נגיד, ללא הסכם איחוד המכסים, כן חלק מהשוק המשותף, ללא המעבר גבולות חופשי, יש כל מיני מה כן ומה לא. אבל אז זה לא הפריע לאף אחד, כי ספרד לא הייתה חלק מהאיחוד האירופי אז. כן. ובעצם מ-56 ועד 86, הגבול היה סגור. פרנקו לא סגר את הגבול, לא הסכים שהגבול בין המדינות יהיה פתוח. וגיברלטר הייתה חלק מהאיחוד האירופי, אבל נמצאת בקצה. ב-86, הספרדים נכנסים לקהילה, מתחילה מתיחות, אוקיי, מה עושים עם גיברלטר עכשיו ומה עושים עם ספרד? אז הגבול מן הסתם נפתח, כי זה חלק מהקהילה האירופאית. הספרדים קיבלו את הנוכחות הבריטית במקום, וההנחה הייתה, כל עוד זה סכסוך פנימי, אנחנו נפתור אותו ביום שיבוא, אם נפתור אותו אי פעם. וכל כמה שנים גם יש משאלי עם באזור לגבי מה עושים, לאיפה הם רוצים ללכת, תמיד באירופה של כמעט 95%, 96%, תושבי גיברלטר מצביעים להישאר בתוך הממלכה המאוחדת. להישאר בתוך הממלכה המאוחדת, נכון. ברור. תמיד השאלה היא בעצם בתוך הממלכה או בתוך ספרד. אף פעם לא שאלו אותם, אולי תהיו עצמאים. זה אף פעם לא שאלו אותם אם כן או לא. מה המוצא האתני של אותם 30,000? זה מורכב, יש שם ספרדים ויש שם אנגלים, ויש שם תושבים מקומיים, ויש גם צאצאים של האפריקאים, זה לגמרי... אגב, נזכרתי שאחד מראשי הממשלה של גיברלטר היה יהודי. זה יכול להיות, אני לא יודע. שמואל בן ששון היה, ובמשך הרבה מאוד שנים, בעשרות שנים, היה שם ראש ממשלה יהודי. יש להם את מה שקסר ראשון של ראש הממשלה שלהם? יכול להיות. כן. אז טוב, אז מה עכשיו? אז מה עכשיו? עכשיו, איך תיפטר הבעיה? אחרי פה בעצם כמה בעיות. סביר להניח שבעצם מה שקרה, שבגלל מה שהאיחוד האירופי עשה, גם הבריטים טיפה קפצו יותר מדי מהר, והסכסוך בעצם מתחיל שמייקל הרווארד, ראש המפלגה השמרנית הקודם, לפני דייוויד קמרון, קפץ בטלוויזיה, וסתם בריאיון שגרתי שאלו אותו מה עושים,
וחושב שהוא שמע מה האיחוד האירופי עושה עם גיברלטר, אמר, אנחנו נילחם על גיברלטר כמו שנלחמנו על איי פוקלנד. וברגע שהוא אמר את זה, התחילה המתיחות. שוב, הוא אמר, שוב, עם לטיני שהצבן אותנו, הראינו לו מה זה. כך הוא דיבר בשידור ישיר בטלוויזיה הבריטית. התחיל בעצם הסכסוך מחדש. אתמול גם היה עוד דרך של הבריטים להראות כוח, שבעצם ספינה ספרדית, שהייתה שם באופן קבוע כמו שהיא עושה, ועצר אותה משמר הממלכה הבריטית ואמר לה, צאו החוצה מהמים של גיברלטר, ועכשיו מתחילה המתיחות מחדש. אני רוצה שבמפרץ ביסקאיה, שני ציים, הצי הבריטי והצי הספרדי, הצי הבריטי יפקד עליו אדמירל נלסון, שטום העין וקטוע היד, והספרדי, אני לא זוכר כבר מי, וילחמו כמו שפעם. אז אני חושב שמלחמה מחודשת כבר לא תהיה, כי דמוקרט בואו נלחמות אחת כן. ושנייה, אבל יש מאוד שאלה מה יהיה ביום שלנו. בואו נראה קטע ארכיוני שמזכיר, okay. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי הוא צולם, אולי אתה תדע, על סכסוכים אחרים בעבר על העניין הזה. Este es el aeródromo utilizado por los ingleses en Gibraltar. La Asamblea General de las Naciones Unidas ha pedido de la potencia administradora que acelere sin ningún obstáculo y en consulta con el gobierno de España la descolonización de Gibraltar. Al margen de acuerdos, reivindicaciones y negociaciones, un referéndum celebrado en Gibraltar el mes de septiembre muestra una abrumadora mayoría de opiniones favorables a seguir bajo la corona británica. ממתי זה לדעת? זה בעצם משאל העם 68, ושפרנקו בעצם איים שהוא יכבוש מחדש את המקום, ואלה יראו לו שבעצם אין סיכוי שהם רוצים. ורק אני אסיים במשהו אחד, שאת הקשר, למה זה קורה עוד עכשיו, וזה מה שקורה בסקוטלנד וקטלוניה. זאת אומרת, אחת הסיבות שבעצם הספרדים העלו את הנושא של גיברלטר מחדש, זה לא בגלל שהם ממש צריכים את גיברלטר, זה כי הם רוצים להראות עד כמה הפרישה הבריטית היא מסוכנת ומורכבת. והפחד שלהם שבעצם הבריטים יפרשו, הסקוטים יפרשו מבריטניה, וזה יאפשר לעוד עמים בספרד, אם הסקוטים מותר, גם לנו. הבסקים, הקטלונים, גליפיה, כל מיני. נכון. תודה רבה. לעניין אחר, בקרב...